התרנגולת כתבה ויקי זקן. שלחתי אחת תגובה אחרת, והיא דוגרת ודוגרת. מתי תקום? מתי תלך? זאת לא ידע, אני צריך עצה. מתי בוקעת? הביצה. בינתיים היא רק קמה ויושבת, מפרקת את הקרבולת. קדימה תרנגולת, הגיע הזמן ללכת. הגיע הזמן שתבוא תרנגולת אחרת. שגם היא כל יום דוגרת ודוגרת. מתי תקום? מתי תלך? זאת לא ידע, אני צריך עצה. מתי בוקעת? הביצה. ואם אני עצמי מוצא פתאום שאני דוגר על ביצים כל היום. אז לא יודע, אני צריך עצה. מתי בוקעת הביצה?